בוקר טוב לכל הפורום המכובד, כיף לראות אתכם סוף סוף פנים אל פנים, אחרי הרבה זמן שעשינו את זה רק וירטואלית. שמי הנואל, ואני מנהל את קבוצת הקונסלטנט והארכיטקט ברדת ישראל. טוב, נעים מאוד. למי שלא מכיר אותי, שמי אורן נויכמן, אני ארכיטקט בצוות הקונסלטנט פה בישראל. ומה שאנחנו הולכים לדבר עליו, זה בעצם everything as a code, GitOps. מה עוזר לנו לעשות את החלום הזה להיות מציאות. אז בזמן שאורן ככה מתכונן להציג לנו את זה בדמו, אני רק אתן סקירה קצרה מה זה כל הקוביות האלה. דבר אחד, בוודאות אתם מכירים, זה גיט. חשוב מאוד שכל הסביבה שלנו כ-source of truth אחד יהיה באיזשהו מקום אחד, וזה גיט. דבר נוסף שאתם מכירים זה OpenShift, שרוכב on top of איזשהו cloud provider, ואתם את זה גם ראיתם כרגע באותו דמו שהראו לכם, ואתם יכולים גם לעבור מקלאוד אחד לקלאוד אחר. גם זה משהו שידוע לכם. אבל מוצר אחד שאתם אולי שמעתם עליו, אולי חלקכם גם התנסו בו, אבל אתם הולכים להתנסות בו הרבה, לדעתי, בגלל שנהיה בעולם של מולטי-קלאוד, וזה Red Hat ACM. ACM זה Advanced Cloud או Cluster Management. מעצם השם הזה, אתם יכולים להבין שהוא מיועד לנהל את הקלאסטרים, והוא עושה את זה בשלושה פילרס העיקריים. Infrastructure Management, אנחנו יודעים באמצעות Red Hat ACM להקים קלאסטרים, לעשות upgrade לקלאסטרים, ולחבר קלאסטרים שקיימים, שהקמנו אותם לפני שה-ACM היה קיים, פשוט לאמץ את הקלאסטרים האלה ולנהל אותם מתוך ה-ACM, ושיהיה לנו visibility ממקום מרכזי אחד על כל מה שמתרחש בכל הקלאסטרים שלנו בפורמציות שונות. יכולות להיות לנו קלאסטרים של סטנדרטים, קלאסטרים של 3-node ו-single-node. זה למשל קלאסטר שאנחנו נציג לכם איך אנחנו מרימים אותו. דבר נוסף, GitOps Application Deployment, ואתם רואים פה עוד איזה מוצר חמוד שקוראים לו Argo CD. יש מוצרים נוספים כמובן שעושים את זה. רובכם עובדים עם Jenkins כנראה. יש גם ל-ACM את ה-Native Way of Application Deployment. את זה גם אנחנו יודעים לעשות בשילוב עם Git. והדבר השלישי, לא פחות חשוב, ואולי בחלק מארגונים הרבה יותר חשוב, זה Configuration ו-Security Compliance. כולנו מחויבים לעמוד באיזשהם סטנדרטים, גם מבחינת Configuration, אנחנו לא רוצים שבקלאסטר א' יהיה לנו אדמין שאיתו אנחנו מתקינים את הקלאסטר, ובשני לא, אנחנו נרצה איזושהי אחדות בקונפיגורציה, שלא נדבר על governance שיש, שסקיוריטי מחייב אותנו, ועל זה אתם תקבלו פה ממש ממש הרצאה מרתקת משני פרופשנל סרוויסס שלנו בהמשך. אז בואו ונצלול קצת פנימה. אורן. יאללה. בואו נראה מה יש לנו. אז כן, אנחנו מתחילים קודם כל מ-OpenShift פשוט, שמותקן לנו בסביבה. בדרך כלל מה שאנחנו נעשה כתצורות, זה נרים OpenShift שהוא יהיה האינפה שלנו, והרעיון הוא לעשות טופולוגיית כוכב, שהוא יהיה המרכז של כל הסיפור. כמובן שנשים עליו את ה-ACM, נשים עליו Argo CD, וגם אפילו בחלק מהמקרים גם נשים עליו תגית, כדי שיחזיק הכל וינה לנו הכל ביחד. פה כבר מראש נכנסנו לפרויקט של ה-Open Cluster Management, ומשם אני רוצה לקפוץ ולהראות לכם את ה-ACM שלנו. מי שלא יודע, הפרויקט של ה-ACM, האפסטרים שלו זה Open Cloud Management. אוקיי. אנואל, אתה רוצה קצת לדבר על מה אנחנו רואים? כן. יש לנו, כמו שאמרתי, את שלושת הפילרים העיקריים. אנחנו רואים את ה-Cluster Infrastructure Management, זה הפילר הראשון. הפילר השני זה Application Management, ואנחנו תכף גם נציג אותו. אתם יכולים לראות פה ב-Cluster Management וב-Application Management, כל אחד יש לו את המסך שמאפיין אותו. כרגע אנחנו ב-Application Management, אנחנו רואים איך בצורה נייטיב של ACM אנחנו יכולים לעשות deployment לאפליקציות. אותו דבר אנחנו יכולים לעשות בשילוב עם Argo CD, אבל זה לא הנושא שלנו, רק רצינו טיפונת לחדד לכם את זה. אנחנו נדבר גם על ה-governance טיפונת, שפה אתם יכולים לראות את כל ה-policies, את כל אותם ה-configuration management שאנחנו מדברים עליו, שאתם גם פה יכולים לעשות אותם, שם של ה-policy ועל איזה קלאסטרים אתם מפעילים אותו. פשוט, נוח, ואתם יכולים לעשות את זה
יש כבר ממש מאגר שלם של פוליסיז מוכנים, שהרבה מאוד מהאנשים שלנו תורמים לקהילה, אל תמציאו את הגלגל, לכו למקומות שידועים ותעשו את זה. אבל בואו ניגש לעיקר שלשמו התכנסנו בדמו שלנו, זה הקמת קלאסטר. בשביל זה אנחנו צריכים... קרדנציאלס. תודה, נואל. באמת, אז כמו שנואל אמר, קודם כל, כשאנחנו מסתכלים על חיבוריות ויצירת קשר מול הוונדורים השונים ומול בעצם הפלטפורמות שעליהם אנחנו עובדים, קודם כל, אני לא מוגבל בשום פלטפורמה. אני כן אבל צריך איזושהי דרך להזדהות, בטח מול הענן הציבורי, כדי להראות שבאמת אני זה אני, כמו שאני אוהב להגיד. ולכן פה אני רוצה לתת דוגמה של איך אנחנו הולכים להקים סינגל נוד על אג'ור. כפי שאתם רואים, יש לי פה את ההגדרות של הקליינט איי-די, של הסיקרט, סאבסקריפשן איי-די וטלט וכו'. כמובן שאני צריך את ה-SSH פאבליק קי והפרייבט קי כדי שאני אוכל אחר כך להתחבר לקלאסטר שאני הולך להקים. באופן אינטואיטיבי אני בעצם הולך לקלאסטרס, יש לי כפתור חמוד שנקרא קריאט קלאסטר על ההתחלה. אתם רואים כמה כבר קלאסטרים מותקנים שם, כן? כל קלאסטר שאתם רואים שם בחבילה זה קלאסטרים שכבר התקנו. נכון. עכשיו, אחד מהדברים שאני אוהב דרך אגב ב-ACN ספציפית, זה באמת האפשרות שאנחנו... שוב, אני בא מהעולם של הלינוקס כבר מעל 15 שנה, וברגע שהמסך לא שחור עם קו אחד, זה קשה לי לראות ואני קצת לא מתמצא איפה אני נמצא. אז לשמחתי, החבר'ה שלנו התחשבו בנושא הזה, באנשים דינוזאורים כמוני, ויצרו לנו בצד ימין יכולת לערוך את הים ישירות, ובאמת לתת את הערכות ואת ההגדרות שאנחנו רוצים. עכשיו, חלק יפה בכל הסיפור הזה, זה שככל שאני מתקדם, ככל שאני בוחר את האופציות, גם הימל מתעדכן בהתאם, כפי שאתם יכולים לראות מצד ימין. עכשיו, לצורך העניין, אני בוחר באג'ור. הקלאסטר ניים שלי יהיה Commons 2022. קלאסטר סט אני לא צריך, בייס DNS כרגע אני אשאר עם הדיפולט. נראה לי, תעשה בק שנייה, לפני שאתה הולך, ותבחר במייקרוסופט אג'ור את הקרדנשיאלס. תכף זה יגיע לי. נכון, סליחה. בשביל מה יצרנו את זה? אז זה נותן לי את הקרדנשיאלס, תודה על ההזכור. נותן לי גם את ה-base domain שאני צריך, release image, אני בוחר פשוט ב-OpenShift שאותו אני רוצה להתקין, additional labels, אין לי כרגע צורך באיזשהו additional labels, node pools, מה אמרנו? אמרנו שאנחנו רוצים בעצם single node cluster, בשביל זה קודם כל אני אבחר ב-East US, שם אני רוצה לפרוס את הקלאסטר שלי. Control panels, בגלל שאני רוצה single node, אני רוצה משהו קצת יותר חזק מ-4 קורים, אז אני אלך על 8. הסטורג' כרגע לא מעניין אותי, ומבחינת ה-workers, אני אמזער את ה-node count ל-0. עכשיו, האם זה מספיק? כמעט. חסר לי רק דבר אחד לעשות, בעצם להוריד את המאסטרים מ-3 ל-1, ובעצם בנקודה הזאת אני יכול להתקדם הלאה. פה בחלק של ה-SDN, כמובן שאני יכול לבחור בשתי הטופולוגיות הזמינות לנו היום, ב-OpenShift, בין אם זה OpenShift SDN, או ב-OVN Kubernetes, וכמובן לתת לו את ההרשאות שאני רוצה, בהתאם לטננט ובהתאם לצורת העבודה שלי. עוד נקודה חשובה מאוד פה, בגלל שאנחנו בעצם משינינו לו את המשינסט, ואנחנו עובדים על single node cluster, אני צריך רגע להגיד לו, תעצור שנייה, אל תעשה איזושהי בדיקה מסוימת של המשינסט, כדי שהוא לא יכשיל לי את ההתקנה. בשביל זה בעצם אני מחפש כרגע משין פול, ובספיק שלו, בספק סליחה, אני מוסיף לו סקיפ, משין פולס ברבים, וטרו. עצם הנקודה הזאת, הוא ידלג לי על הבדיקה ויאפשר לי להתקין את הקלאסטר במצב של סינגל נוד. לא צריך לעשות סייב, אני יכול פשוט להמשיך. פה דרך אגב, נקודה מעניינת, אם אני רוצה להוסיף פה additional CA certificate, או בעצם להגדיר לי את הפרוקסי, במידה ואני עובד בתצורה של אבן ספוק, ואני באמת צריך לעבור מול איזשהו פרוקסי. אני רק אחדד פה לכל מי שעובד disconnected. זה המסך הכי חשוב עבורכם. כאן אתם נותנים את הרג'יסטרי שלכם, עם certificate שלכם. זה בשונה ממה שעושים ב-open cloud, ולכן מאוד חשוב לשים לב על המסך הזה. בהחלט. וכמובן יש לי את החלק של האוטומיישן, אם יש לי איזשהו פריסקריפט שאני רוצה להריץ באנסיבל או פוסטסקריפט, אני נותן אותם פה באמצעות הטמפלייט, עושה להם נקסט, עושה ריוויו קטן על מה שעשיתי עד עכשיו,
מבחינתי הכל בסדר, מה אתה אומר, קריאייט? לך על זה. יאללה. ולא שתוך דקה יהיה לכם קלאסטר, 40 דקות שלו הוא יקח. 40 דקות חצי שעה עכשיו, אתם לא תראו את זה כרגע. אבל הנה, ראיתם איך באמצעות Red Hat ACM, איך באמצעות Git, איך באמצעות Argo CD, אתם יכולים לפרוס קלאסטרים, להתקין אפליקציות, את זה לא הראינו, אבל אמרנו לכם איך לעשות את זה, וכמובן לעשות את כל ה-life cycle של המערכת. וזה בעצם הגדולה של מה שהמוצר הזה, יחד עם OpenShift, יחד עם Git, נותן לכם. זה בצורה הוליסטית לנהל המון קלאסטרים בהיבריד מוד, כשאתם יכולים לעבור ממקום למקום. תודה רבה. תודה רבה, חברים.